כן, שלום לכולם, זה מייקי אמתי, והנה אני, הלו! חבר'ה, אתמול, מי שלא רואה, אני לא הייתי מותר שישמעו או משהו, אז עשיתי את זה שלא שומעים. אתמול התארחתי אצל טופ גיק, שבעצם התארחנו כולנו ב... פלייסטיישן ישראל, שזה היה לייפסטרים ראשון, היה חוויה מדהימה, כיפית. היו קצת אחר כך תקלות, קלות עם האינטרנט, אבל הרבה צולם. אז מי שרוצה, מי שמעוניין לראות גם אותם, גם אותי, וגם להבין על מה מדובר, שיצטרף ל... רק שנייה. זה שידור חי בעצמי. אתם רואים? שידור חי, רגע, אופס, איפה אני? שידור חי בפלייסטיישן ישראל, חבר'ה. פלייסטיישן ישראל. אם עוד לא נרשמתם, רוצו להירשם. כמובן, בוא נעשה לייק. ייי! רוצו להירשם. ויש שם המון המון דברים כיפים. אני רגע אכנס לזה. שנייה, סליחו לי. כן? אוקיי. אז יש פה המון דברים. כמובן, מי שאוהב גיימים, ומי שגיימר, ומי שאוהב את הדברים האלה, ומי שאוהב את טופ גיק כמובן, ומי שאוהב את הערוץ שלי כמובן, מוזמן להיכנס, ויש פה הרבה דברים כיפים וויארים, וסרטונים מגניבים ומטורפים, והרבה, וואו, זה מאוד מאוד מפחיד. אני גם השתתפתי איתם בוויאר, קטע קצר כבר העליתי, שזה מדהים. חבר'ה, אני לא יודעת איך לתאר לכם את הוויאר הזה. באמת, כל מה שאתם חושבים שאתם יודעים, אתם לא. עד שלא תנסו את הדבר הזה. זה מטורף. לי אישית אין פלייסטיישן, אז הוא קצת עצוב. אולי בעתיד כרגע, לאט לאט. אני מאוד מאוד רוצה, וכמו שראיתם, אני גם הרבה רוצה להיכנס לעולם הזה של הגיימינג, ולהכניס את הקטע של גם נשים, אולי, או גם גברים, אבל גברים פחות, כי נראה לי רובם כן יודעים, אבל נשים קצת יותר מבוגרות, לא דווקא ילדים, להיכנס לעולם הזה, לחוות את הדברים האלה, להכיר עוד עולם, תראה, כאלה שחושבים שהמשחקים האלה זה שטויות, ומה פתאום בגיל הזה, וכו' וכו'. אבל אני לא מאמינה שיש גיל משהו שאוהבים. אז בעתיד אני כן רוצה לעשות ערוץ שקשור לזה, לאט לאט. אבל, היה לי כיף קודם כל, מי שלא מכיר, במקרה מי שלא מכיר את טופ גיק, אז יש לו חור בהשכלה, באמת ערוץ מדהים, יש להם תכנים מדהימים, וזה כיף גם ברמה האישית לפגוש אנשים ועוד יוטיוברים באותו ראש שלכם, כאילו, כי רוב... התנתקתי, טוב. anyway, דרך אגב, זה המצלמה שלי, עכשיו, ועוד משהו קטן, אז אני רוצה לראות עם קטע קטן נחמד, וקצת מרגש שככה קרין ונמרוד בטופ גיק אומרים שאני אשתתף איתם. אז קטע חמוד קטע ככה שאני משתפת אתכם, ולכו תראו את זה. דרך אגב, גם מה יש לי בדלי קיבלתי מהם, וגם יש פה עוד, אתם רואים את הדבר הזה? שקית מלא הפתעות, מלא הפתעות, אז כן, איזה כיף, ויש שם דברים מצחיקים, כי יש שם הרבה ממתקים מוזרים שאף פעם לא ניסיתי, ומי שראיתי אתמול, והולך להיות עוד הפתעות, חבר'ה, הולך להיות שם הרבה הפתעות, הרבה הגרלות, הרבה פרסים, שאלות, טריוויה, איך אני אגיד לכם, אמריקה, באמת, זה כיף, ואני שמחה שהייתי האורחת הראשונה, עם הפשלה שהייתה, היו כמה פשלות קטנות, אז לכו תראו, ועוד קטע קצר, וזהו, אז ביי מני. קטע קצר, שנייה, ושוב תודה. אני לא יודעת, אנחנו נזרום גם, תבוא לבקר אותנו מייקי אמתי, שהיא חברה טובה, בערוץ של פלייסטיישן, והיא גיימרית די מתחילה. כן. אז אולי אנחנו ניתן לשחק סנייפר אליט, זה נורא משעשע. היא אישיות נהדרת, אנחנו מתים עליה, כאילו היא בחורה מצחיקה לאללה וחמודה נורא. כן. ואם יהיו דפתות, אנחנו נגיד, בכל מקרה אנחנו מתכננים לעשות מה שנקרא לייב די קבוע בערוץ של פלייסטיישן. היה כיף ומרגש, אני רק ראיתי את זה עכשיו בדילי, אז תודה רבה, באמת נמרוד וקרין, היה כיף ותמיד כיף לפגוש עוד יוטיוברים, להכיר אנשים חדשים, בטח בטח בתחום שלכם, והיה לי גם תודה,
קמתי היום עם אנרגיות מטורפות. דרך אגב, אני לא יודעת אם אמרתי את זה, אתמול גם ראינו את הסרט הניצוץ 3. את הביקורת על הסרט אני אתן שתראו אצל קרין בטופ גיק. יהיה מעניין.